אני קוראת לכל גורם שמגדיר את עצמו כימין פוליטי, לא לקחת חלק בפרסה הזאת. זאת לא הפגנה שהיא בעד שלטון החוק, זאת הפגנה שהיא משחקת לידי גורמים שיש להם רק מטרה אחת, להסיר את שלטון הימין מישראל. עכשיו אני אסביר. אוקיי, אבל רגע, כאן... אתם חוזרים על המנטרה הזאת, אני אגיד את זה, אני אגיד את זה בצורה ברורה. אני אישה ישרה, המפלגה שלי מפלגה ישרה, עומד בראשה הוא אדם ישר, שלא יהיה ספק, יש כאן ניסיון להחתים את תנועת הליכוד. בעיניי הדבר הפגום ביותר, אני אומרת את זה כמשפטנית, במדינת ישראל יש גורם שהוא אחראי על אכיפה, שזאת משטרת ישראל, ויש גורם שהוא אחראי על העמדה לדין, שזה היועץ המשפטי לממשלה, כשמדובר באישי ציבור. המחשבה שההפגנות האלה מתקיימות מדי מוצאי שבת, בלחץ על היועץ המשפטי לממשלה, תגיש כתב אישום בכל מחיר. זה הפגנה בעד שלטון החוק? סליחה, זה בהצטלה של שלטון החוק. עם כל כבוד, שלטון החוק זה לא אומר לכפות על יועצים משפטיים לממשלה, להגיש כתב אישום בכל מחיר. הסיבה האמיתית שהממשלה הזאת לא מוצאת חן בין אותם אנשים, זה בדיוק בגלל אותו דבר שאנחנו מקיימים את האג'נדה שאיתה רצנו לציבור הבוחרים לפני הבחירות. אנחנו בעצם מקיימים את ההבטחות שלנו. אנחנו משמרים את ההתיישבות. ההישגים המדיניים של הממשלה הזאת הם חסרי תקדים, כולל ההכרה האמריקאית בירושלים כבירת ישראל. אלה דברים שההיסטוריה תזכור, היא לא תזכור את ההפגנות. אתם אומרים שאתם מסכימים עם האמירה העקרונית בעד שלטון החוק ונגד השחיתות. אני פשוט טוענת שההפגנות האלה יוצאות נגד שלטון החוק. אני רוצה לשאול אתכם, אז להפגנה הזו אתם לא מתכוונים ללכת, האם אתם מתכוונים לארגן משהו משל עצמכם? אני אגיד לך מה אנחנו מתכוונים. אנחנו מתכוונים להמשיך להחזיק בשלטון בגלל הדרך שלנו, בגלל עולם הערכים שלנו, ובגלל שהציבור הישראלי בחר בליכוד להוביל את המדינה. יש לי תחושה שהתשובה שלנו...